במי החוף של איי הבהמה, קרישה לימונית צעירה בורחת מטורף מפתיע. קריש בוגר מאותו מין. חצי משבעה עשר אחיה כבר נאכלו על ידי הקרישים הבוגרים. ונראה כאילו היא עומדת להצטרף עליהם. אבל בדיוק כשהטורף מתקרב אליה, היא נעלמת לתוך סבך שורשים תת-מימיים. כשהיא בטוחה במחסה של יערות המנגרובים. בדרך כלל לא חושבים על יערות בתוך אזור מחייה של קרישים. עם זאת, מגוון יערות תת-ימיים מכסים בערך 4.2 מיליון קילומטרים רבועים של כדור הארץ ומספקים אוכל ומחסה ל-35% מהקרישים בעולם. קרישים טיגריסיים קטלניים מתחבים בשדות של עשב הים לפני שהם מזנקים על פרות ים וצבי ים. קרישים לבנים צדים כלבי ים ביערות של עצות קלפ שמתנסעות לגובה 65 מטרים. וקרישים לימוניים אוהבים ביערות המנגרובים, העצים היחידים בעולם שחיים באוקיינוס. לכל המערכות האקולוגיות האלו יש את המאפיינים הייחודיים להן. אבל יערות המנגרובים הם אולי הכי ייחודיים. המנגרובים נותנים מחסה לבעלי חיים שונים בין שורשיהם ובין הצמרות שלהם, ומשמשים כגשר חיוני בין האדמה לים. כדי לשרוד בעולמות האלו, מיני מנגרובים שונים פיתחו התאמות שונות שמגינות עליהם ועל הקרישים המקומיים. נטיעת שורשים באדמה הלא יציבה באזורי חוף בוציים היא משימה קשה. לכן שתילי המנגרובים נובטים צמודים לצמח האם שלהם. ברגע שהם גדלים מספיק כדי לשרוד בעצמם, צמחים אלה שלא סיימו להתפתח מתחילים לשחות יחד עם הזרם. רובם נוטעים שורשים במקום קרוב, בעוד אחרים נעים במשך כמה חודשים לפני שהם נוחתים בחלק אחר של העולם. אחרי שמצאו את מקומם, המנגרובים מצמיחים שורשים גבוהים ודקים. שורשי תמיכה עבים דמויי מקלות, או שורשים רחבים גליים, כדי לתמוך בעצמם באדמה הלא יציבה. המנגרובים החדשים האלה צריכים להתמודד עם שתי בעיות נוספות. מי הים העשירים במלח מייבש שעלול להיות רעיל, והבוץ שמכיל מעט חמצן, אם בכלל. השילוב הזה יהיה קטלני לרוב העצים, אבל המנגרובים יש שיטות שעוזרות להם לשרוד בסביבה הביצתית שלהם. שורשי המנגרובים נמצאים בעיקר מעל האדמה במקום להיות שקועים בה לגמרי. זה מאפשר לנקוביות מיקרוסקופיות על השורשים לקלוט חמצן בזמן השפל לפני שהן נסגרות כדי ליצור שכבה עמידה במים במהלך הגאות. להרבה מנגרובים יש גם שורשי שנורקל שיכולים לקלוט חמצן באותה צורת פעולה או לייצר אותו ישירות דרך פוטוסינתזה. כדי לעצור את כניסת המלח למערכת שלהם, חלק ממיני המנגרובים משתמשים במסננים עדינים במיוחד בשורשים שלהם. מינים אחרים מרכזים מלח בתוך תאים מיוחדים, בקליפה או בעלים מתים, שאחר כך נושרים. יש גם מינים שיכולים להפריש את המינרלים העודפים דרך בלוטות מלח מותאמות מיוחדות. כל התהליכים האלה הופכים את המנגרובים למלוכים במיוחד, אבל זה לא מונע מהחיים בחוף לשגשג בכל פינה בהם. בזמן שציפורים מקננות על ענפי המנגרובים, דגים מטילים את ביציהם בתוך מערכת השורשים הנרחבת שלהם. ספוגים והצטלנים סימביוטיים מגינים על העצים המארחים שלהם מסרטנאים רעבים שחופרים בעץ. סרטנים, חלזונות וחסילונים אוכלים עצות, צדפות, בלוטי ים ופסולת מנגרובים מלוכה. חיות אלו נאכלות על ידי דגים שנטרפים על ידי גורי קרישים שמשוטטים בין השורשים ואוכלים מדי פעם גם ארוחות צמחוניות של עשב ים. אבל הקרישים לא רק מקבלים תועלת מהיערות התת-ימיים, הם חלק מהדבק שמחזיק אותם יחד. הקרישים מגבילים את המספר הרב של החיות, שללא פיקוח היו יכולות לאכול את הצמחים החיוניים האלה עד לחיסולם. כמו שהיערות התת-ימיים מספקים מחסה לתינוקות טורפים פגיעים, הטורפים האלה גדלים כדי להגן על היער שהוא ביתם. למרבה הצער, שני הצדדים של המאזן העדין הזה נמצאים תחת איום. דייג יתר כמעט השמיד את אוכלוסיות הקרישים בעולם, והרבה יערות תת-ימיים מזוהמים או נחרטים לבנייה בחופים. ההרס הזה מסוכן במיוחד, כי היערות התת-ימיים הם אחת מהמערכות האקולוגיות הכי חשובות בהאטת משבר האקלים. מנגרובים ועשב ים לוחדים פחמן בשורשיהם, ועצות קלפ שגדלות במהירות מוציאות כמויות גדולות של פחמן לעומק האוקיינוס.
יחד, היערות התת-ימיים לוכדים בערך 310 מיליון טונות של פחמן בכל שנה, שהם 3% מפליטות הפחמן השנתיות העולמיות שלנו. לכן, כמו הכרישים שחיים בהם, בני האדם צריכים להילחם בכל הכוח כדי להגן על המערכות האקולוגיות החיוניות האלו. אם אתם אוהבים ללמוד, הרשמו לערוץ שלנו. מדי שבוע אנו מפרסמים סרטונים חדשים על כל דבר, החל מההיסטוריה של העולם דרך עיניהם של חתולים ועד לפיתוח יכולת ההקשבה. המשיכו לצפות ושימרו על הסקרנות.